כולנו יודעים שלשכנע בצדקת עמדה ערכית זו פעולה מורכבת. ההחלטה איזה ערך עולה במשקלו על ערך אחר היא החלטה שכרוכה בדילמה. הדילמה היא התלבטות שנוצרת ממפגש בין ערכים והיא מעוררת את הצורך להכריע ביניהם. דיבייט בעברית זה מעמד. הדיבייט מובנה מאוד. יש לו כללים מאוד ברורים, הוא נשפט על פי כללים ברורים, מאוד בשונה מכל דיון אחר שמתנהל באופן חופשי בכיתה. ודבר נוסף שמייחד אותו, זה שאתה צריך לבוא מוכן. לפעמים ההכנה היא מאוד מאוד קצרה, לפעמים נותנים 15-30 דקות לדיבייט כזה, ולפעמים ילדים יושבים במשך חודש, חודשיים, וחוקרים את הנושא לעומק. כלי מצוין שמאפשר דיון כיתתי ביחס למשקל של ערכים הוא הדיבייט, מסגרת של דיבור בציבור, שבה תלמידים מציגים עמדות ביחס לסוגיות ערכיות במטרה לשכנע בצדקת העמדה שלהם. הסיפור ההיסטורי של חנוכה מזמין עיסוק בכמה סוגיות ערכיות במסגרת של דיבייט כיתתי. נציג אחת מן הסוגיות הללו ונסביר איך ניתן להפוך אותה לדיון פומבי בכיתה. סביר להניח שגזרות השלטון היווני בתקופת הבית השני, התקופה בה אירע הסיפור ההיסטורי של חנוכה, הביאו לפתחם של תושבי יהודה התמודדות עם דילמות ערכיות לא פשוטות. מצד אחד עלה הצורך לשמור על הקיום הפיזי ולא להעמיד אותו בסכנה, אבל מן הצד האחר עלה גם הצורך לשמור על זהות יהודית ולא להיכנע לתכתיבי השלטון הזר. הדילמה הזו הניחה לפתחם של תושבי יהודה את הצורך לבחור ולהכריע מי מבין שני ערכים גדולים וחשובים חשוב יותר, ערך האמונה או אם תרצו האמת הפנימית או שמא החיים עצמם. שאלה זו עשויה להיות קרקע פוריה לדיבייט כיתתי, שבו יציגו תלמידים עמדות באופן פומבי במטרה לשכנע את החברים שלהם. כדי לתכנן דיבייט איכותי, יש לבצע כמה פעולות מטרימות בכיתה. ראשית, יש ללמד בסיס ידע שקשור בסיפור גזרות השלטון היווני ביהודה בתקופת הבית השני. מדובר בידע מושגי חשוב לקראת פיתוח הדיבייט בכיתה. שנית, יש לברר עם התלמידים האם הם בכלל מבינים את פשר המושג דילמה, וללמד את המהות הרעיונית של המושג. עליכם לזכור שאין לצאת מנקודת הנחה שהתלמידים כן מבינים זאת, ומדובר בשכבה חשובה בדרך לבניית שכבת ידע חדשה. שלישית, יש לקיים דיון כיתתי קצר שתכליתו לנסח את הדילמה שאיתה התמודדו תושבי יהודה בעקבות גזרות השלטון היווני. רביעית, עלינו לקיים דיון תמציתי קצר במליאת הכיתה שתכליתו לברר באופן כללי מה חושבים התלמידים על הדילמה. הדיון הזה הוא חשוב למורה כדי להעריך באופן כללי את עמדות התלמידים בדרך לבחירת תלמידים לדיבייט כיתתי מסודר. חמישית, ארגון הדיבייט. בדיבייט הכיתתי בנושא התנגשות ערכים בעקבות גזרות השלטון היווני ישתתפו תלמידים שיש להם עמדות מנוגדות. הבחירה שלהם היא אפשרית הודות לדיון הכיתתי הקצר שבו הציגו תלמידים עמדות באופן כללי. כמה תלמידים ייבחרו? 4. 2 מכל עמדה. המורה תמנה תלמיד שינחה את הדיבייט, יציג את הנושא למליאת הכיתה, יאפשר למשתתפי הדיבייט להציג עמדות תוך עמידה בכללים של הקשבה ומענה הולם. על משתתפי הדיבייט לכתוב עמדותיהם באופן מסודר ומנומק, משום שיהיה עליהם לשכנע אחר כך את מליאת הכיתה בצדקת עמדתם. באיזו דרך הם ישכנעו את הכיתה? באמצעות דיבור בציבור, דיבייט פומבי אל מול מליאת הכיתה, שבו הם יפנו את הטיעונים שלהם לכלל התלמידים. המליאה תאזין לעמדותיהם ותינתן לה האפשרות לבחור בצד שבו היא תומכת, באמצעות התיישבות בצד שבו עומד התלמיד שנושא את הטיעון. אתם לבטח מבינים שהדיבייט יגרום לאקלים של תחרות בין מציגי העמדות. תחרות שמדרבנת לטעון טיעונים חזקים ומבוססים במטרה למשוך תלמידים לכל צד. ומליאת הכיתה היא קשובה ומעורבת בנעשה. למידה פעילה, כבר אמרנו? דיבייט מזמן הזדמנות לתלמיד לבטא את עצמו,
לא רק לבטא את עצמו, גם לעשות עם עצמו בדק בית של מה הוא באמת מאמין ואיך הוא באמת חושב. הוא מאפשר לו גם ללמוד איך לסדר את המחשבות שלו ולהביע עמדה. זה פעולה וכישרון ויכולת שאין חשיבות, אין חשוב ממנה בתוך הכיתה, וזה ישרת אותו בהמשך החיים. אם אנחנו מדברים על רמות החשיבה של בלום, אז דיבייט נמצא גבוה גבוה, מאוד יפה ומאוד חשוב להתנסות בזה בתוך כיתה. סיכום הדיבייט בכיתה יתבצע בדרך הבאה. המורה תזמין את התלמידים לבחון כמה מהם שוכנעו ועברו לצד של נושא הטיעון. ההתבוננות הזו תביא לחילוץ מסקנות שקשורות לסיבה שבעקבותיה הם בחרו בצד כלשהו. חילוץ המסקנות יהיה כרוך בחשיבה רפלקטיבית על התהליך שנעשה בכיתה, ומכאן שלדיבייט קיים ערך פדגוגי נוסף, בכוחו לטפח יכולת חשיבה מטה-קוגניטיבית, כלומר רפלקציה. ולסיכום, דיבייט כיתתי בהקשר של סוגיה ערכית שמזמן הסיפור ההיסטורי של חנוכה לכיתה, עשוי לפתח בה אקלים של מעורבות גבוהה בלמידה, שבירת שגרה ודרך מצוינת שמקדמת את עיקרון הפומביות בלמידה. הדיבייט עשוי לשמש גם כלי בהערכת שליטה במיומנויות שונות. למשל מיומנות הטיעון, מיומנות השכנוע וההקשבה. זה הזמן לפתוח את ספר מכבים ולחפש מקורות נוספים להשראה לתכנון דיבייט במיוחד לחנוכה. מכבים, איך כותבים? עם כף או עם קוף? זה תלוי את מי שואלים. ומה ההבדל בין השניים? סופר ספר מכבים מתכוון להעצים את רוח האדם. הוא כותב מכבי עם קוף, כלומר מלשון מכבת. מכבת הוא פטיש גדול. ומי הוא הפטיש הגדול? יהודה המכבי, המכה באויביו כפטיש גדול. ואילו חז"ל מתכוונים להאדיר את שם האלוהים, מי כמוך באלים השם. אז אנחנו רואים שגם הכתיבה יש בה משמעויות חבויות שכדאי ללמוד ולספר עליהן לתלמידים בכיתה.